זהו ראובן סיטבון. רגע, קריין, אתה מדבר אליי? כן, אני אבל באמצע הקראה. אני לא הנושא. מועצת תומר, המיתוג שלה זה הנושא. אתה הקריין. אוקיי, אפשר עם מוזיקה? רצוי. טוב. היישוב עומר נמצא בדרום הארץ בסמיכות לבאר שבע. הוא מונה כ-2,400 משקי בית. היישוב עומר מצטיין בשמירה על האינטרס הציבורי. הוא מעודד תחרות בין רשתות מזון. יש בו מספר רשתות מזון המתחרות על כיסו של הצרכן, ויש בו מספר מרכזי מסחר מגוונים. תושבי עומר נהנים ממרפאת קופת חולים במבנה חדש ומודרני. בצמתים המסוכנים ברחובות יש כיכרות ותאורה לשמירה על ביטחון התושבים. כפי שהובטח על ידי ראש מועצת עומר לפני 12 שנים, נסלל אחר כבוד כביש גישה עוקף בסמוך למתחם בני ביתך. החינוך בעומר נהנה משילובם האינטגרטיבי של התלמידים בהתנסות מדעית המשתלבת היטב בתעשייה המפותחת. וחשוב מכך, החינוך בעומר קיבל את הציון הגבוה ביותר במדד הארצי. אבות היישוב והילדים בעומר נהנים ממסלולים צדדיים המיועדים לאופניים וקלנועיות למען ביטחונם. הספרייה בעומר נחשבת לעדכנית בישראל. גם אצטדיון אולימפי יש לנו בעומר. מדובר במתקן משוכלל, כיאות ליישוב שאנשיו מכבדים את עצמם. לבנים הממשיכים ביישוב עומר הוקצאה לאחרונה הקצאה מיוחדת של שטחים לבנייה במחיר זול במיוחד. זאת ועוד... קריין, עצור, מה אתה עושה? אני מקריא חומר על המיתוג של עומר. כן, אבל כל מה שאתה אומר זה לא באמת קיים. אוקיי, אז כשאתה תהיה ראש מועצה, אלו הנושאים שעליך לטפל בהם. גש לעבודה, רק שהפעם תגיד מה אני מתחייב לעשות. טוב, עם או בלי מוזיקה? עם מוזיקה. אותה מוזיקה? ממש לא. בעומר הגיע הזמן לעבודה בקצב מהיר. טוב, תן לי להפתיע אותך. פעילותה של תנועת עומר 121 בראשות ראובן סיטבון מושתתת באמת ובתמים על האמונה שעומר הוא יישוב הדומה בחיצוניותו ליהלום, אבל בבפנים יש המון עבודה לעשות, המון. ראובן סיטבון מתחייב לעשותה על הצד הטוב ביותר. מערכת החינוך תעבור לאינטגרציה, הכוונה לשילוב של לימודי ליבה עם התנסות תכליתית. ראובן סיטבון מתחייב לחינוך ערכי, חינוך המשלב ערכים של יהדות עם לימודי ליבה. יחד עם זאת, מתחייב לשדרוג מתמיד בספרייה. ראובן סיטבון מתחייב לדאוג לכך שילדינו יקבלו העדפה מתקנת לרכישת קרקעות לבנייה במחיר זול. ראובן סיטבון מתחייב ליצירה של מוקדי תרבות פנאי תוך שימת דגש על הקמת מרכזי למידה והעשרה בתחום התרבות, הדרמה, הספורט והמוזיקה. ראובן סיטבון מתחייב להקמה מיידית של מבנה קופת חולים, ליצירת תשתית תחרותית לרשת מתחרה לסופרסל שלי שמפקיע פה מחירים. ראובן סיטבון מתחייב על מיתוגו של אזור התעשייה ופיתוח תוכנית לעידוד יזמות והשקעה באזור. ראובן סיטבון מתחייב לראות בכם, תושבי עומר, לקוחות שראויים לקבל שירות מעולה ולהשתמש בכספי הארנונה שלכם כמשאב שחוזר אליכם ומשרת אתכם. עומר הוא כמו יהלום לא מלוטש. כל מה שצריך הוא לפעול ברמת חשיבה אחרת. אני זקוק לאימון שלכם כדי להעניק שינוי.